המאבק העולמי והאזורי מול איראן, אותו מובילים נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ וראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, עולה מדרגה ונכנס לישורת ההכרעה שתימשך ככל שידרש. אני מברך את הנשיא טראמפ על המכה הקשה שהנחית הלילה צבא ארצות הברית על אי הנפט האיראני. זאת התגובה ההולמת למיקוש מוצרי הרמוז וניסיונות הסחיטה של משטר הטרור האיראני. גם חיל האוויר הישראלי ממשיך בגל תקיפות עוצמתי בטהרן ובכל איראן. איראן מפעילה טרור וסחטנות אזורית ועולמית כדי להרתיע את ישראל וארצות הברית מלהמשיך במערכה, ונענית בעוצמת פלדה חזקה ובלתי מתפשרת. אנחנו נכנסים לישורת ההכרעה במאבק בניסיונות המשטר לשרוד, תוך גרימת סבל הולך וגובר לעם האיראני לבין כניעה. רק העם האיראני יכול לשים לזה סוף במאבק נחוש עד להפלת משטר הטרור והצלת איראן.